אני אציל נפש, מרזה טברניצקי, חיו בשנות ה-20 ובשנות מלחמת העולם השנייה חברי תנועת דרור החלוץ. צעירים וצעירות, נערים ונערות, יהודים ויהודיות. לאה ודבורה, זכריה, יוסף, שלמה, משה, שרה ורבים אחרים. כאן הם התקיימו מעבודת האדמה. חיו חיי קבוצה, שוויון ושיתוף. למדו היסטוריה, ציונות, סוציאליזם והומניזם. שרו, רקדו ושיחקו. כאן הם רקמו את תנועתם ואת תקומתו המחודשת של עמנו. כאן מצאו מפלט לזמן מה מן הרעב, הייאוש והבדידות אשר בגטו. כאן הם חלמו על בית, קיבוץ והגשמה בארץ ישראל. הם היו הראשונים לזהות את ההשמדה הטוטלית המתקרבת ולהגות את רעיון המרד בגטאות. חוות הכשרה זאת הייתה לאחד מבסיסיו של הארגון היהודי הלוחם. רבים מהם נרצחו במרידות בגטאות ברחבי פולין ובבירתה ורשה. בעת לחימה בלתי מתפשרת על חירותו וכבודו של העם היהודי והאנושות כולה. דרושה אחדות היסטורית המקשרת את הדורות אשר טרם באו עם אלה אשר נכחדו משכבר הימים. החוליה המקשרת, הדור החי. קטן מדי הוא, ודל הדור הזה בערכו, מכדי לזלזל במורשת אבות ולהחליט על דעת עצמו בדבר קיומו של עם. רק אספת כל הדורות יכולה להחליט זאת. שר ההיסטוריה כופה על כל דור למלא את שלו. כל דור הרי הוא מבחינה ידועה כמתווך בלבד, כשלב ביניים. כמתווך אשר כל תפקידו רק להעביר את מורשת העבר לדור הבא. תפקיד נכבד זה הרי הוא רק בבחינת מינימום. דור המבין את ייעודו, המתרומם מעל לגבולות זמנו, ושראייתו מקיפה חוגי עבר ועתיד, עשוי ומסוגל להוסיף מראייתו הוא על מורשת אשר קיבל, ולמוסרה לבא אחריו כפי שיצא ממכבש דפוסו, כלומר כשחותמו הוא מוטבע עליה. אני רוצה להזמין את מרק, שהוא בעצם הנכד של בעל האחוזה, שבעצם קיבל לפה לעבודה את חברי תנועת דרור שבאו לעשות פה קיבוץ. הוא יגיד לכם כמה מילים באנגלית, בסדר? תקשיבו. בפולנית, סליחה. יגיד לכם מילים בפולנית ותרגמו אותם לעברית. Mam wielką przyjemność i zaszczyt gościć tutaj Państwa, młodzież niepodległego państwa Izrael z górą w pół wieku po tych wydarzeniach, jakie miały tutaj miejsce. כבוד לי היום לארח אתכם נציגי מדינת ישראל, מדינה עצמאית, אחרי יותר מ-50 שנה אחרי שהתרחשו כאן אירועים חשובים. Mam nadzieję, że ta